בקיצור, חבר'ה, הקטע הזו עם הבחורה נמחק לצערי, מאוד לצערי. כשערכתי את הסרטון, העפתי כמה חלקים ומסתבר שהעפתי את החלק שבו הבחורה צולמה. דני, מה הכתובת המלאה? יובלים איזה מספר? כן, כן, כן. שלום גם לך, אני... אני... כמה דקות שם. מה שלום, אה? אהלן. אבל טוב מאוד שאתם ערניים, יפה מאוד אחי, אתם עושים את העבודה נאמנה, וואלה. תגיד לי, רחוב היובלים אתה מכיר אולי? זה רחוב היובלים? לא, אני צריך את היובלים 24. גדול אתה, תודה רבה.
שלה פה. המוסך פורי הזה לווייז, תעזור למי שצריך להגיע למוסך הזה. איפה המשרד פה? איפה המשרד? איפה המשרד? איפה פה המשרד? אני ריכטר, מה שהבאתי יום חמישי, החזרנו חזרה. יאללה ביי. בסדר, דני זה נמצא, הכל בסדר. נמצא, סאר. עכשיו בדרך לרמת החייל, נמצא בפתח תקווה ברחוב אורלוב, ואני בדרך לרמת החייל. רטובים, לא משנה אם זה מהממטרות של העירייה או גשם או מזגן אפילו של האוטובוס. כשאתם רואים מים על הכביש ואתם חייבים לבלום, חייבים לבלום, אתם בולמים קודם כל עם השמאל, אתם בולמים קודם כל עם האחורי, ורק אחרי זה אתם בולמים, רק אחרי זה אתם בולמים עם הימין, קודם כל עם השמאל ועם הימין, לא ימין ושמאל, כי ימין זה גלגל קדמי, אתם נזרקים על הכביש, שמאל אתם תעצרו, אתם לא תחליקו, הבנתם? קודם שמאל
ואחרי זה ימין. Thank you.
12:30 היום דרך אגב אנשים, עכשיו 12:30 בצהריים, יום ראשון, ה-30 לאוקטובר, ה-30 לעשירי 2016. זה מי שרוצה לדעת מה השעה ואיזה יום ומה התאריך. תחילת שבוע, אני כבר מתגעגע ליום חמישי, או יום שישי יותר נכון. הבטיחו לנו גשם, שני, שלישי, רביעי. אני מאוד מקווה שהם טועים. הם אמרו שיהיה גשם ביום שבת, דווקא ביום שבת היה יום מדהים. פשוט יום יפה היה. מי שלא יודע פה זה רמת החייל, רמת החייל זה צפון תל אביב, צפון תל אביב. קצת לפני המשתלה.
האזור של כאילו רמת גן. זה רמת החייל.
Thank you.
בקיצור, חברים, לא מדבר הרבה, כי אין לי מה לדבר, אבל אני אשמח בתגובות, אם אתם רוצים שאני אדבר, אז תנו לי נושא לדבר עליו. אם יש לכם שאלות, הצעות, משהו, בסרטונים הבאים תדברו איתי, תדברו שאלות. ככה אני יכול לדבר איתכם, יהיה לי נושא לשיחה. הבנת נדב? הכוח המדען, למה אתה לא מדבר? עניתי לך על השאלה עכשיו. אני כרגע ביהודה הלוי, צריך להגיע לאחד העם, נמצא במרכז תל אביב. צריך להגיע לאיזשהו בנק, להציץ שט למישהו. אני מאחל לכם שתזמנו שליח שיבוא ויפקיד לכם צ'קים. מאחל לכולכם, מי עושה לכם? אתם יודעים מה מוזר, חבר'ה? יש משהו מוזר. אתם מבקשים ממני לעשות וידאו קליפ על העבודה שלי. אתם מבקשים שתהיה וידאו על העבודה. ורק שתיים שאלו מה קורה לגבי האישה, אם הוא מופיע בקטע הזה. זאת אומרת, רובכם בכלל לא רואים את הוידאו. כאילו אני מקליט קטעי נסיעה, אתם רואים 5 דקות וזהו, נכון? כי רק שניים שאלו איפה הקטע המדובר. אנשים ראו את הקטע הזה 5 דקות והפסיקו, או שהם פשוט דילגו, עשו הקפצות על קטעים מסוימים. אז אם אתם כל כך אוהבים את הערוץ, למה אתם לא יכולים לשבת לראות קטע וידאו אחד שלם בלי להפסיק? או למשל לעשות הפסקות, אבל בעצם לראות את כולו. הטיזר הזה שאני הכנתי, אני עשיתי אותו, יש לו כמה מאות צפיות. תוך כלום זמן. וכולם, בלי יוצא מן הכלל, התבלבלו מהקטע הזה. ורק שניים שאלו איפה הקטע המדובר. ראו את כל הקטע
קטע וידאו, ושאלו אותי איפה זה נמצא, אם זה נמצא בקטע הזה. אתם יודעים מה אתם עושים בעצם? אתם נוקשים ממני לראות קטעי וידאו, ואתם בעצם לא רואים את זה. אז מה עשינו פה? משהו מוזר, משהו מאוד מוזר. גם את הקטע הזה שאני מדבר עכשיו, אתם בטח לא רואים. אם אני בטוח שאתם לא רואים. אבל סבבה. נשמות, זה עניין של אחר, זה לא עניין שלי אפילו. אין לי שום בעיה. יש ממש צופים בודדים, שזה הכוח המדגן, יאיר מימיק, ועוד אחד או שתיים אולי. וואלה. ועוד אחד או שתיים אולי, שבאמת, לא משנה איך אני אשים את הוידאו, וכמה אני אשים את הוידאו, הם יצפו בו עד הסוף. גם 3 שעות, הם יצפו בו עד הסוף, ויקח להם כמה ימים, הם יוכלו, הם כאילו יעשו, יראו קטע, ויפסיקו, או למחרת ימשיכו מאותו קטע. אבל בסופו של דבר הם רואים את כל 3 שעות סרטון. ויש כאלה, רואים 5 דקות ופורשים. ואחרי זה הם מבקשים שאני אעלה להם עוד פעם כאלה, אז כאילו איפה ההיגיון? אני באמת שלא יודע. איפה ההיגיון? אין לי מושג. אבל סבבה, אני אמשיך ואני אעלה ואני אקליט. אתם לא רק צופים בזה, אתם יודעים, אני אגלה לכם סוד קטן, חבר'ה. סוד קטן ממש, אבל מאוד משמעותי לגביי. כל הערוץ יוטיוב הזה, יש לי 25% תושבי ישראל ו-75% תוצרת חוץ. אתם מבינים על מה אני מדבר? 25% מכלל הצופים זה מדינת ישראל, וזה בגילאים של בין 17-34-35. זה הגילאים שצופים בערוץ הכי הרבה. שאר הצופים, הכמות הגדולה של הצפיות בערוץ אצלי זה גילאים 20-65 מכל מיני מדינות בעולם. אז בוא נגיד, על הצופים מישראל אני לא כל כך סומך, כן, זה לא אחוז גבוה. אבל הצפיות הכבדות באמת זה מיינד קינגדום, בבריטניה, מאמריקה, ארצות הברית, ניו יורק, יש כל מיני מדינות קטנות שאנשים שם כנראה אוהבים את הערוץ, למרות שרוב רובו הוא בעברית, אבל הם נכנסים והם צופים. והסרטון המוביל אצלי כרגע זה על 330 אלף צפיות. זה הסרטון המוביל אצלי, וכולו, בלי יוצא מן הכלל, כולו תגובות אמריקאיות, תגובות באנגלית, הכל תגובות באנגלית. זה מטורף, זה פשוט מטורף. בכל אופן חברים, כשאתם מבקשים לראות קטעי וידאו, תעשו טובה, תראו את כולו. אל תראו קטעים ממנו, או 5 דקות ממנו. הבנתם? זה המלצה שלי חבר'ה, זה המלצה שלי. תעשו מה שאתם רוצים, אבל זה מה שאני יכול להמליץ לכם. בקיצור, הבנתם את הנקודה, חברים? אני רואה שאוהבים את הערוץ שלי גם מחוץ לגבולות המדינה, וזה המזל הגדול. מזל באמת גדול, ושמתי לב, גיימינג לא מדבר אליהם. גיימינג זה דווקא אתם. כל הקטע של הקונסולות והמשחקים זה אתם.
אין לי בכלל תגובות תוצרת חוץ, כל התגובות זה רק לסרטונים כמו האופנועים, כמו כל מיני קטעי וידאו שאני לוקח מאתרים אחרים ושם אצלי, כל מיני דברים כאלו. אבל כל הקטע של הסוני 4 והסוני 3 שהיה לי זה אתם, רוב הצפיות זה מהארץ. בארצות הברית יש לי צפיות ממש נמוכות. וזה מה שמסביר לי את כל העלייה של השכר אצלי בערוץ. וזה מעודד, זה מאוד מעודד. טוב, אנחנו נוסעים עכשיו לרחוב הירקון, חברים, רחוב הירקון. זה ה-19 ו-19. הירקון בתל אביב, מן הסתם. יש הרבה דרכים להגיע לרחוב הירקון. אנחנו נעשה טלפון קטן, נסע דרך בלפור, אלנבי, בן יהודה ורחוב הירקון. או שניסע הכי חכם נמצא דרך בלפור, כי המספרים זה מספרים גבוהים. דרך אגב, אתם יודעים שקניתי אופניים חשמליות. אני הולך לעשות עליהם איזה סרטון נחמד, אני הולך לחבר את זה לגופרו. הולך לעשות לכם איזה וידאו קליפ נחמד מאוד. קניתי אופניים חשמליות ביום כיפור האחרון. נוסע איתם 30 קמ"ש. אופניים לא רעות בכלל, אפילו די טובות הייתי אומר, כמובן חדשות מהחנות, לא יד שנייה. עשיתי איתם כבר 33 קילומטר. רכבתי עליהם במשך 3.5 שעות, גרומניה. רכבתי עליהם במשך 3.5 שעות רצוף, עד שנגמרה לי הסוללה, וזה מכובד ביותר. אני רוצה לחבר את הגופרו אליהם ולעשות איזה קליפ נחמד.
כל הכבוד לך. אתה יודע למה? התקדמת קדימה, נתת לי לעבור, ולא תקעת אותי בין המשאית לאוטובוס. כל הכבוד. יש כאלה החליט, מחליט. כן. אחד שנמצא 10 שעות בכביש כל יום, וזו העבודה שלו, אז כדאי שיהיה. ואחרי זה מאמא? מאה ותשע, 126. טוב. אז 109 זה לא רחוק. 126 זה לא. אוי אוי אוי, פה בקיץ, חגיגה משהו לפה ברחוב הזה, חגיגה. 109, 126, 129.
שלום, דבורה? כן. שלום לך, את הזמנת בילה מהאינטרנט? נכון. נכון, אני מדבר פה מ-107, ירקון 107, ואני לא מוצאת 109. אנחנו 109, אמרתי, למתי נפאר? כן, אני ב-107 ו-111. 109 זה... לא יודע איפה זה. זה קופץ מ-107 ל-111. בסדר, קצת אחרי. מה קצת אחרי? יש לך את המלון, את שרקו. כן, אבל עברתי את זה. עברתי את זה. למה גברת? אני נמצא ב-107, ואז המספרים עולים ל-111. את 109. תשמע, רגע, איפה אתה עכשיו? אני נמצא ב-107. 107 זה בפינה? לא, בניין אחרי. בניין אחרי פרימה, פרימה תל אביב, המלון, בניין אחרי. אני עומדת בפסה. מה? אני עומדת בפסה. טוב, טוב, תודה, תודה. אתה מגיע לך ליער? נכון. אוקיי, אתה רואה את המשכרת רכב קטנה? נכון. אז בסדר גמור, מצוין. תודה. את תכף תראי אותי, אל תתגרי. מצוין. בסדר גמור. אוקיי, בבקשה, גברתי. כל טוב לך. ים. תקים את הים אנשים? אין דבר יותר יותר זה. שאלה אין עובדות איזה פושי, תפוחי עץ וקובי. החיים שלנו תותים. שלום. לכבוד משה מזינגלין. איך? לא לחתום, מה תמסור? איך קוראים לאדוני? איוון. תודה רבה לך. שומעת, שרי? 126 נמסר לאיוון. איוון השומר למטה, הדייר לא נמצא, הוא יצא, הוא עוד מעט יבוא, הוא ימסור לו את זה. איוון. לא, עם וו. איוון, כמו איוון היום, כמו דמניוק, הפושע מלחמה שהיה, איוון היום, איוון.
אבל אני נכנס ימין על ידו אוזן, זאת אומרת ימין על ללחיש. איפה זה יוצא לחיש שבל? חוצים את בן יהודה? החיים שלנו תותים, לא תותים ולא נעליים, החיים שלנו תפוחי חפובים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים. החיים שלנו עמבה, עמבה. לא, בא לי במבה עם עמבה, בא לי במבה. החיים שלנו טופטים. אין לחש, יש לי סלוג עם אנשים. כל שיתחילו לרקוד, לשמוח. החיים שלנו טופטים. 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 החיים שלנו טופטים. החיים שלנו טוטים, טוטים. החיים שלנו טוטים. אני יכול גיזינקוף, חברים! גיזינקוף. גיזינקוף. החיים שלנו טוטים.
קיבל, כפולה, קיבל. החיים שלנו אוטוטים. כן, אנחנו קפל. איך הוא נבעל, איך הוא נבעל. דרום, דרום. יום ראשון שיגעון, יום שני, אני לא חושב יום שישי, תאמין. החיים שלנו צוטפים. יאללה ירוק, ירוק, תן ירוק, רמזור, ירוק. ירוק, הנה ירוק, ירוק. אח שלו, מה קורה? דבש, הכל דבש. לחייך. כולם בועסים מהחיים. 68, החיים רואים, זה פה 68. וואלה, כן? וואלה, זה פה צריך. איפה בבניין הזה? טוב, נו, יאללה. אנחנו פה. לא תגיד בו אמבולנס אחד, שניים. גם מגן דוד, גם זקה וגם... מה נהיה פה? איזה רעש וצלצולים. החיים שלנו לא תוצאים.
לאט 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 שלום. ואין לך עוד קופונים? חכי רגע, קרוב לשש. רק שנייה. מוזה. מוזה עליי, מוזה עליי. אולי בעזרי החיים שלנו דוקטים